ברוכות הבאות וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. אם אתם עוקבים אחרינו לאורך זמן, אתם כבר יודעים שבעונה הזאת אנחנו עוסקים ביישוב היהודי בתקופת בית שני. וכשמדברים על בית שני, מטבע הדברים, מרבית העיסוק מתמקד בחיים ביהודה ובסביבותיה. אמנם הרחקנו קצת לשומרון, ואפילו קפצנו לביקור בתפוצות היהודיות בבבל ובמצרים, אבל בגדול היינו ממוקדים בעיקר ביהודה. אבל יהודה היא רק חלק מהתמונה. בימי בית שני, הגליל מהווה מוקד של חיים יהודים תוססים, ובנקודת זמן מסוימת גם את סביבת הגידול של אחת הדמויות המשפיעות ביותר של התקופה, ואולי של האנושות, ישוע הנוצרי. נכון שבדרך כלל חושבים שהגליל נהיה מרכזי אחרי חורבן הבית, ובעיקר בתקופת המשנה, אבל החפירות הארכיאולוגיות באזור חושפות קהילה יהודית משמעותית שחיה בצפון הרחוק מיהודה, את חיי היום-יום העשירים שלה, ואת הקשר האמיץ שהיה לה למקדש ולירושלים. אז אם בדרככם צפונה חלפתם על פני המושבה מגדל וחשבתם שמדובר רק בנקודת תצפית טובה על הכנרת, תחשבו שוב. המדובר באחד האתרים החשובים והמרתקים ביותר, בהם התהלכו דמויות מופת כמו יוסף בן מתתיהו ומרים המגדלית, ושמספק לנו חלק מהממצאים הארכיאולוגיים הכי חשובים של התקופה. כדי לספר את הסיפור הדרמטי של מגדל ההיסטורית, אין מתאימה יותר מדינה אבשלום גורני, מהמכון לארכיאולוגיה על שם זינמן באוניברסיטת חיפה, שחפרה במגדל מטעם רשות העתיקות בי"ג ארכיאולוגיה חוזית כבר 13 שנים, ושחוותה שם רגעים מהחשובים והמרגשים שארכיאולוגית ישראלית יכולה לחוות. שלום דינה. שלום וברכה אפרת. אז את יודעת, באמת מגדל זה קצת מפתיע, זה כזה מקום שלא, אני לפחות לא חשבתי שיש לו איזושהי חשיבות ארכיאולוגית והיסטורית גדולה. למה מגדל? למה בכלל התחילו לחפור שם? מגדל היא כבר במקורות ההיסטוריים מוכרת כיישוב כפרי שמתעסק בדייג ליד הכנרת. כבר בתקופה החשמונאית היא מהווה איזשהו מרכז דייגים שעוסק בדייג מאוד חשוב, מגדל תריחאי, מגדל להמלכת הדגים. כן, מה זה תריחאי? באמת נתקלתי ב... כן, זה מגדל שממליכים שם דגים, מגדל שממליכים בו דגים, וזה השם של היישוב, הוא באמת מכוון גם לתעשייה, לפרנסה של התושבים שם. אנחנו יודעים שבאותה תקופה קם היישוב הזה, אבל הוא מאוד קטן, הוא יחסית קטן, והוא הולך ומתעצם בתקופה הרומית הקדומה, בימי בית שני, והוא תופס גם במקורות היהודיים וגם במקורות הנוצריים, מקום מאוד מאוד חשוב. כשמדברים על מגדל אפשר להגיד את שאת, אם נשתמש בפרפרזיה של לטייל בארץ ישראל עם התנ"ך ביד, במגדל אפשר לטייל עם התנ"ך ביד אחת ועם הברית החדשה ביד השנייה. לחלוטין, כששם כמו שאת בפתיח שלך את אמרת, שם מתחבר גם הסיפור של ישו עם מריה מגדלנה, אבל בעצם ישו יהודי. ישו מסתובב בקהילה היהודית. מריה מגדלית, מריה שנולדה, בת מגדל, היא משם. השם, מה שגם יפה זה שהשם משתמר במשך דורות, במשך בעצם 2000 שנה. 2000 שנים, השם הזה מגדלה, הוא מסודר במקום הזה, והוא מכוון לשם, והוא משתמר מאותם ימים ראשונים של התקופה הרומית הקדומה, והמקום הזה חשוב גם בהיסטוריה, כי הוא בעצם על נקודת מפתח גיאוגרפית מאוד מעניינת. הוא יושב בפתחה של בקעת גינוסר, שהייתה מאוד פוריה ושוקקת אדמה מאוד מטיבה, וכבר יוסף בן מתתיהו מתאר לנו את בקעת גינוסר השופעת, המדהימה, וכמובן היא יושבת בעצם על הצומת של ואדי חמם, שממנו אפשר להיכנס גם לעכו, מהכנרת לעכו ולפנים הארץ, קיסריה וכל השאר. היאור, כמו שהוא מכנה אותו, כן, נכון? כן, או היאור בדיוק, וגם מכיוון טבריה ובית שאן לכיוון דמשק. זה ממש בצומת דרכים. ולכן זו נקודה מאוד אסטרטגית, מאוד יפה, מאוד חשובה, וכשנמשיך לדבר, אז גם הרומאים, זה היה להם מקום מאוד אסטרטגי לפנות אותו, לא תהיה שם התנגדות, זה צומת דרכים מאוד חשוב. כן, לא נעשה ספוילר, אבל חלק, היה שם קרב מאוד מאוד משמעותי, בתקופת המרד הגדול, שנתייחס אליו ככה יותר לעומק בהמשך. אבל האמת היא שאם נהיה ככה כנות, זאת לא הסיבה שהתחילו לחפור שם. נכון. תראי, במשך השנים למען האמת, כבר משנות ה-70, הכנסייה הפרנציסקנית קונה חלקה, שטח באזור הזה של האתר מגדל, ומתחילים שם חפירות.
כבר בשנות ה-70 על ידי הכמרים הפרנציסקניים. רשות העתיקות, הארכיאולוגים של רשות העתיקות ממשיכים לחפור שם במשך השנים, מכל מיני סיבות, פיתוח של כביש כזה, חוף כזה וכל השאר. אפילו אני ב-2006 חופרת את הקצה הדרומי ביותר של האתר, ואז ב-2008 מגיע אלינו האב ג'ון סולנה, שהוא בעצם הנציג של המסדר המקסיקני קתולי שיושב בארץ, הוא משלים במלון נוטרדם בירושלים, והוא בעצם במשך שנים מחפש איזושהי חלקה בצפון הכנרת, במקום שישו הסתובב בו. זאת אומרת, די קרוב לכפר נחום. מגדל אומנם לא מוזכרת במקורות הנוצריים כמקום שישו נושא דרשה או חי שם, הוא כן מדובר על כפר נחום כמובן, אבל כן אנחנו מכירים את הסיפור של מריה מגדלנה, מריה ממגדלה, ויש שם עוד כמה סיפורים שאחרי כן נדבר עליהם, ובכן הוא קונה שם את החלקה הזאת ומבקש לבנות שם מלון לעולי רגל. נוצרים שמגיעים לכפר נחום, וכשהתחלנו לחפור שם, אנחנו חייבנו אותו כמובן בחפירות, התחלנו לחפור, הוא ממש רצה שנסיים מהר, מהר, מהר. מצאנו קצת שרידים וכל השאר, ובאוגוסט 2009, אנחנו מתחילים לחפור ככה בשטח האחרון שהיינו אמורים לחפור. עבדתי אז ערפן נג'אר, השותף שלי, הקולגה שלי, גם ארכיאולוג ותיק מאוד מרשות העתיקות, אנחנו עובדים שם שנינו עם המון המון פועלים, וחום אוגוסט, ופתאום מתגלה בית הכנסת הראשון שנחשף במגדלה. אז לבית הכנסת עוד נגיע, אנחנו לא, שוב, גם פה אני לא רוצה לעשות ספוילר, אבל אז אני רק רוצה להדגיש שבעצם, חוץ מככה הטפטופים שהיו קודם, זאת בעצם חפירת הצלה, וזה משהו שהוא נורא משמעותי בכלל לכל הסדרה הזאת שאנחנו עוסקים בה, בגלל שפה בארץ ישראל, כל מקום שרוצים לזרוק אבן, לסלול כביש, יש משהו להציל. בהחלט. ובאמת המקרה הזה הוא כל כך מוכיח את החשיבות של חפירות ההצלה האלה, כי אם זה לא היה קורה, לא היינו מגלים את כל האוצר הגדול שהתגלה שם. בהחלט. אז בואי נתחיל לדבר על הממצאים. מה אתם חופרים שם ומה אתם מגלים? מה אפשר דרך הממצאים הארכיאולוגיים לגלות על המקום הזה? אולי רגע נמקם את מגדל, כמו שאמרתי, שהיא יושבת בעצם על בקעת גנוסר. אנחנו מסתכלים פה עכשיו לכיוון טבריה, כן? כביש 90 מצד ימין, והחפירה, השטח הוא מאוד מאוד גדול בעצם בתקופה הרומית הקדומה. מה זה גדול? על מה מדובר? אנחנו מדברים פה על משהו כמו 500, יותר מ-500 דונם. כמעט בין 500 ל-1,000 דונם, אני אף פעם לא יודעת בדיוק. זה גדול בכל קנה מידה. בכל קנה מידה ארצי, ובאמת מה שאנחנו מגיעים לאתר הזה, לשטח הזה ששם הוא קונה, פאדר ג'ון סולנה, זה פעם היה בית מלון. פעם היה בית מלון של בקתות כאלה משנות ה-70, נסגר, נפתח, הוא קונה את השטח הזה מאיזשהו תושב מגדל, ואנחנו מתחילים בחפירות. אלה החפירות שאנחנו חופרים, זה שטח החפירה שלנו, וזה גם, זה בימים שבית המלון נבנה, אנחנו חופרים, העמותה הזאת בונה, אבל את השטח המסומן בלבן, השטח של השכונה הצפונית והתעשייה ובית הכנסת, כאן רשות העתיקות מחייבת אותם לשנות תוכניות. לא נתנו להרוס את בית הכנסת, אבל אני יכולה לומר לך שכשאנחנו עמדנו וחשפנו את בית הכנסת יחד עם האב ג'ון סולנה שעמד לידינו, הוא היזם והמשלם, אז הוא מאוד מאוד התרגש, כי בעצם אנחנו כולנו הבנו ואנחנו הסברנו לו שפה מדובר על בית הכנסת מימי הבית השני, מהימים שישו מסתובב באזור ומריה מגדלנה, וכאן יש לו עדות לקהילה היהודית שחייתה במקום. והם עושים מאמץ מאוד גדול לשנות את התוכניות, זה לקח להם כמה שנים עם הרבה מאוד כסף, והם קונים שטח ליד, והם הופכים את האתר הזה בעצם לפארק ארכיאולוגי פתוח, הוא פתוח לציבור. הם משקיעים בו כסף גם לשימור ובהדרכה, ובאמת מי שמגיע לשם מוזמן לראות את הדברים בעיניים. אוקיי, אז אם באמת מגיעים לשם, אז מה אנחנו נראה? מה למדנו מהחפירה הזאת על החיים היהודים שם? זה כל כך מרגש. תראי, הארכיאולוגיה זה פאזל כזה. ומפה ריבוע ועוד ריבוע, אז אנחנו יכולים לראות ככה. נתחיל מהקרוב לכנרת.
אנחנו חושפים את הנמל. אנחנו נמל. חושפים נמל עם מזח, אפשר לראות את המבנים של הנמל. כמובן, אתם יודעים, ארכיאולוגיה זה את היסודות של המבנים, אבל אתם רואים את המזח, מצד ממזרח למזח, אנחנו יכולים לראות את הים, את הכנרת, כפי שהיא נחשפה לפני 2000 שנה. כאילו אין שמיים, אבל צריך לדמיין ששם היו מים. נכון מאוד. ואתם רואים שעדיין מגיע קצת מים, יש מי תהום שעולים שם, יש שם אפילו שבר של כנראה עוגן או אבן קשירה שהייתה במזח, אבל אתם רואים את המזח המפואר, ולצידו, ממערב לו, יש מבנה מחסני מאוד גדול. זאת אומרת כשאנחנו מדברים על מגדל כדייגים, הנה, בבקשה. אז אנחנו מוצאים את זה גם. וכל מה שאנחנו נדבר עליו כאן, כל התיאור שלנו יהיה ברובו סביב התקופה הרומית הקדומה, שכמו שאנחנו אומרים, אז היישוב מגדלה הוא מאוד מאוד גדול, הוא ממש מגיע מהכנרת ועד הארבל, ודרומה הוא גדול, וצפונה אנחנו בעצם חופרים היום, התיאור שאנחנו נתאר היום, זה את השכונה הצפונית של מגדלה. זאת אומרת, יוסף בן מתתיהו, כשהוא מתאר את מגדל, הוא מדבר על 40,000 תושבים. נכון. אז אנחנו מכירים את הנטייה שלו להגזמות, כן. אבל כמה הוא הגזים? אז זהו, תראי, אנחנו נמשיך אחרי כן לדבר גם על השכונה המערבית שחפרנו, אז זה באמת היה יישוב מאוד גדול. אז נכון, אולי לא 40,000 איש, אבל אלפים רבים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדבר על 4,000, 6,000 אנשים, שזה גם אוכלוסייה מגוונת. אנחנו נראה תכף שיש שם יותר עשירים, פחות עשירים, יש שם דייגים, יש שם חקלאים, כן? ויש שם גם תעשייה. יישוב מאוד חזק, והוא באמת היישוב הגדול סביב הכנרת באותה תקופה. כן, אוקיי, אז ראינו את הנמל, מה עוד אנחנו יודעים על חיי היום-יום שם? אז למשל, אנחנו יודעים שיש לנו כמובן המבנים, יש מעט שרידים של מבנים ושכונות, ואנחנו למשל יודעים על השוק, אזור החנויות והשוק, סמוך מצפון לו זה בית הכנסת, זה ממש, אתם רואים את השכונה, זה האזור תעשייה והשכונה, ומה שבאפור, הפס הזה באפור, זה רחובות. ממש רואים שם רחובות, רואים את הניקוז, ניקוז מי התהום שמתרחש שם, ואנחנו, גם הממצאים שלנו מדברים על כלי היום-יום. אנחנו מוצאים עוד, אפשר ככה, אם אנחנו מרחיבים את זה, אנחנו יכולים גם לספר בעצם על בתי עמידים. מרסלה זפתה, דוקטור מרסלה זפתה מהאוניברסיטה המקסיקנית, היא חפרה בסמוך אלינו, גם כן באותו פרויקט, והם חופרים שם אזור של בתי עמידים, אתם רואים פה את רחוב מאוד מאוד יפה, משני הצדדים שלו יש מערכת של מקוואות, כל מערכת של מבנים יש שתי מקוואות. מדהים, ממש רואים אותם עם המדרגות, נכון, זה כאילו... זה מרשים ביותר, גם ההשתמרות שם היא באמת מרשימה, אבל אתם רואים שיש גם רצפת פסיפס. וגם רואים שיש מים בתוך המקוואות. ויש מים בתוך המקוואות, ואתם רואים שזו בנייה טובה, בנייה מבני בזלת מהוקצאות, ומה שמיוחד כאן במגדל, זה שזו בפעם הראשונה בארץ, ורוני רייך, פרופסור רוני רייך גם ציין את זה וכתב על זה, זה שבפעם הראשונה אנחנו בעצם מוצאים מקוואות שמתמלאים, שממלאים אותם ממי התהום. אין דבר כזה, הרי באמת מקוואות אסור למלא באופן מכוון, בידי אדם, אסור שם יהיה מגע של ידי אדם, זה תמיד מאיזשהו מאגר, ממי גשמים וכדומה. כאן אין כמעט גשם, הם מסתמכים דווקא על המעיינות, מעיין סמוך, והמים האלה זה מים זקים ונפלאים, המקוואות לא מטויחות, זאת אומרת שהמים פשוט עולים, ויש פה צינורות, אתם רואים שם צינור, כי זה פשוט התמלא כל כך, שהיינו חייבים, שאבנו אותם החוצה, אז זה מאוד יפה, ויש מערכת של, כמו כלים שלובים של צינורות, שמחברות את שתי המקוואות האלה, כדי שהמים באמת לא יציפו את הבתים. אתם יכולים לראות את צינורות של פעם, של אז. תעלות בנויות, שתחתית התמונה אפשר לראות את אזור המעיין, ממנו יש מעבר קרקעי אל המקווה שבצד השני. זה ממש בתוך הווילה הזאת, בתוך המבנה של בית העמידים. אלה מקוואות מאוד מאוד מרשימים, וגם הסיפור הזה של המים, איך הם שולטים במים, איך הם משתמשים במים לטובתם. והאמת היא שככה אפשר, אני מניחה שככה גם יודעים שזה בתי עמידים, כי המקוואות האלה הם מקוואות פרטיים, נכון, בתוך הבתים. נכון, הם מקוואות פרטיים, רואים גם את הבנייה, רואים את רצפת הפסיפס, זה פסיפס, תראו, באותה תקופה אנחנו לא מוצאים פסיפסים בארץ, זה נדיר מאוד. הפסיפס הזה והפסיפס שבבית הכנסת הם נדירים בארץ בתקופה של ימי בית שני, כן? אחרי כן זה הרבה יותר נפוץ כמובן וזה. אז הנה אתם רואים רחובות, שוב, עם תעלות הניקוז,
זה עוד איזשהו חלון לתושבים האלה שיושבים במגדלה, שהם חלקם עיקרים, חלקם דייגים וחלקם עמידים. והם מקפידים על ענייני טומאה וטהרה. בדיוק, וזה נורא יפה, מכיוון שאת יודעת, איך אתה יודע שיישוב יהודי? הרי לא כתוב לנו שלום, הגעתם למגדל, אנחנו פה ביישוב יהודי. משפחת ישראל ישראלית, בדיוק, כמו לומר. כן. וזה אחד מהסימנים הכי מובהקים לדתיות הזאת, לרצון הזה להשתמש בהלכות היהודיות ולהקפיד עליהם בתקופה הרומית הקדומה. אני רוצה לומר גם שבאמת חפירות שאנחנו חופרים בשכבה הזאת של ההיסטוריה שלנו בימי בית שני, מאוד מאוד קל לזהות את היישובים היהודיים. אז יש עוד דרכים חוץ מאשר המקוואות. בהחלט. למשל? למשל, כלי החרס שהם כלים מקומיים, נרות שיוצרו במקום. מה זה אומר כלי חרס שהם כלים מקומיים? איך יודעים שהם מקומיים? אנחנו רואים שברים של קנקנים, של סירי בישול, של קערות בישול, כולם אנחנו יודעים שזה כלים שיוצרו בארץ, ואפילו לא רחוק משם. במקורות היהודיים ביקשו מהאנשים, אמרו להם, לא ביקשו, כיוונו אותם. זאת הייתה ההלכה, אתם קונים מקדר יהודי, כדי שהוא לא יטמא את הכלים, ואנחנו נגיד לכם גם איפה. בגליל אתם תקנו בכפר שיחין, שם אתם תקנו את הקנקנים ואת הנרות, ומה שיפה, שהיום פרופסור מוטי אביעם חופר שמה, והוא מוצא את בית היוצר הזה, שמוזכר במקורות היהודיים, והוא מוצא את נרות החרס ואת הכלים ואת הקנקנים שיוצרו שם. כמובן שהיו עוד בתי יוצר יהודיים בגליל שייצרו את אותם כלים, אבל אלה מוזכרים, אלה כנראה היו הגדולים והם מוזכרים. בית היוצר השני היה בכפר חנניה, פרופסור דוד אדן ביוביץ' חפר שם בשנות ה-80, ומאוד מאוד ככה תיארך גם את הכלים ותיארך את הממצאים. זה התנ"ך שלנו פחות או יותר של הארכיאולוגים בגליל מבחינת כלי החרס, ואנחנו רואים שבעצם הגברת או האיש שהלך לקנות את הכלים שלו בחנות הקרובה, הוא ידע שהוא צריך את הצורה הזו של הכלי המיוחד הזה. זאת אומרת, הייתה לכלים האלה צורה מיוחדת, וככה הם ידעו שזה משלנו? משלנו, וגם החומר. גם החומר היה אדום, זה החומר שנמצא בצפון, והצורות היו מאוד מאוד מסוימות. פשוטות מסוימות, הם לא כלים מאותרים. לעומת זה, למשל, בתקופה החשמונאית, וגם באתרים פגאניים בתקופה הרומית, אנחנו מוצאים כלים מיובאים, מקפריסין, מיוון, ממקומות שונים בעולם. ביישובים יהודים מהבית השני, אנחנו פשוט, הם כל כך הצטמצמו, הם כל כך הלכו לפי ההלכה, שאנחנו נדיר שאנחנו מוצאים... שאפשר ממש לחבר אותם לחנויות הספציפיות, לגמרי, ולבתי היוצר שייצרו אותם. לגמרי. וכמובן שחייבים לציין גם את כלי האבן, כלי האבן גיר, כלי המדידה, שאלה כלים שלא שומרים טומאה, והם מצוינים במקורות היהודיים, שהיהודי יכול להשתמש בהם למטרותיו, וזה כלים שעשויים מאבן גיר, אנחנו מכירים אותם מאוד מאוד טוב, אנחנו רואים את המחצבות שלהם מאוד טוב באזור יהודה וירושלים, אבל אנחנו מכירים מחצבות כאלה גם באזור נצרת, באזור ריינה. והכלים האלה הם יוצרו בריינה, וזה אותו, הם נראים בדיוק כמו הכלים שיוצרו בירושלים. אנחנו דיברנו כבר באחת התוכניות פה, אני חושבת בעונה הראשונה, על זה שבאמת כלי מדידה וכולי, בעולם הלא יהודי היו עשויים ממתכות מסוימות, אבל בגלל סיפור הטומאה והטהרה, אצל היהודים באופן ספציפי הם היו עשויים מאבן. עשויים מאבן, והיהודים משתמשים בהם לטובת הטהרה, וזה בעצם מספר לנו על היישוב, על מי שהיה שם, כי באמת אנחנו לא באמת יודעים, אלא זה על פי הממצאים האלה. וכמובן זה מתחבר אחרי כן למקוואות, זה מתחבר אחרי כן לבית הכנסת שהפתיע אותנו שמצאנו. אז יש לנו כאן סיפור יהודי מאוד מובהק. זאת אומרת, זה יישוב יהודי שאין בו יישוב פגאני, למשל, לא כמו בציפורי, שבאותה תקופה. יישוב מעורב. מעורב, בדיוק. יישוב מעורב, שאתה מוצא שם את היישוב היהודי, אתה יודע עליו גם מהסיפורים של יוספוס, מהמקורות, גם מהממצא הארכיאולוגי, אבל הוא גם יישוב פגאני. והמעניין הוא שזה יישוב יהודי לא מעורב, כמו שאת אומרת, ואנחנו גם לומדים אבל הרבה על התעשייה ועל תחום העיסוק שלהם. הזכרת שהם היו דייגים. גם מבנה התעשייה פה שמצאתם, הם המחסנים ומבנה התעשייה, הם גם כן מעניינים, מלמדים אותנו הרבה, נכון? כן. באזור של הנמל יש איזשהו מחסנים שקשורים כנראה לדייג, באיזושהי צורה לדייג. תראו, בעצם בתקופה הזאת, הנמל של מגדלה הוא הנמל הגדול ביותר סביב הכנרת, והוא כנראה מרכז את כל הדייג מכל הכנרת לכיוון מערב, לכיוון צפון.
אבל מה שיש פה עוד בנוסף, כשאנחנו מדברים על כפר דייגים, שזאת הכלכלה המשמעותית שלו, הפרנסה המשמעותית, בסמוך לבית הכנסת, אתם רואים מעבר לסמטה של בית הכנסת, יש כאן בעצם מקבץ של חנויות, ויש גם, בהמשך לזה, יש גם אזור תעשייה של בעצם, אנחנו לא ידענו מה זה בהתחלה, אנחנו מאוד התלבטנו מה זה, וכל הזמן דיברנו, חשבנו שזה באמת תעשייה שקשורה לדייג, חיפשנו עצמות, חיפשנו תעשיית דגים, את הגרום, ייבוש דגים, ולא באמת הבנו מה קורה כאן, ואני רואה כתאר את זה, זה בעצם מבנה רבוע, שיש בו צד אחד שיש עליו אבן תחינה ואיזושהי רצפה, ובצד השני שלו יש מערכת של בריכות, לא מאוד גדולות, אחת בסמוך לשנייה, הן בנויות עם איזושהי רצפת אבן, כנראה לדריכה שיש שם, יהיה קל לדרוך, אגן בזלת, מה שאתם רואים עכשיו זה ממש ככה נמצא, לא נגענו בזה, וואו. כן? והסידור הזה, המבנה הזה, המכלול הזה חוזר על עצמו 9 פעמים. וואו. אחד סמוך לשני. 9 כאלה. 9 כאלה צמודים אחד לשני. ממש, וזה מאוד סמוך לבית הכנסת. זאת אומרת, מעבר לסמטה, זה בית הכנסת. ומה שאנחנו, בהמשך למחקר, וזה מה ששוב יפה, אתה יודע, יש לך איזה הנחות, ואז פתאום אתה מוצא עוד משהו, או חוקר עוד איזשהו משהו, ואתה מגלה עוד דברים מאוד מעניינים. וכאן בעצם, יחד עם דוקטור נמרוד מרום, הוא הארכיאולוג, הזיאולוג שלנו, אספנו, אנחנו עושים עצמות בחפירה וכדומה וכדומה, ואת יודעת, אני ממש לא, שמים בשקית, נותנים לנמרוד. והוא עושה את המיון, ומגיע אליי עם שאלה ממש מדהימה, הוא אומר, תקשיבי, נכון, חזירים אין כאן, אבל זה פחות או יותר ציפינו. אבל יש פה כמות אדירה של עצמות חמורים. ולא רק של כמויות אדירות, אלא שזה רק הגפיים. זאת אומרת, זה לא עצמות הגוף, זה לא הראש, גולגולת וכדומה. פשוט הגפיים. והוא המשיך את המחקר שלו, יחד עם קולגות שלו, וגם יש על זה עכשיו, כתבנו על זה מאמר, הם כתבו, אני השתתפתי, שבעצם יש פה סוג של תעשייה שקשורה לדבק עצמות. דבק עצמות. דבק עצמות, ומה צריך דבק עצמות בכפר דייגים? כן. ובכן, מסתבר בדבק עצמות הזה, שהשתמשו בעצמות בקר או עצמות גדולות של בעלי חיים גדולים, ובאמת בעצמות הגדולות שלהם, החלקים הגדולים, היו מבשלים את זה, מרתיחים את זה, מתיחים את זה. סוג של ג'לטין שיוצא מהעצם. סוג של ג'לטין. מי שמבשל עם ג'לטין יודעת שזה דבק. בדיוק, זה דבק. והם היו מוסיפים לזה את הצבע אוכרה, ובאמת בבריכות האלה אנחנו מוצאים שאריות של האוכרה, גם על השרידים של העצמות, והשתמשו בזה כנראה גם לחיפוי של הספינות, וגם לחיפוי של המפרסים, שעשויים היו מפשטה, היו מחפים גם את המפרסים. כדי להגן על זה מהמים. להגן על זה מהמים, למטב את זה עם הרוח ולהגן על הספינות מהמים, וזה באמת תעשייה של דייגים. וזה רק מחדד את הסיפור של הדייג כאן, של היישוב שהיא על ספינות דייג, על דייגים. אז שגם התעשייה היא סביב הדייג. בדיוק. היא סביב הדייג, הפעם היא לא סביב הדגים, כן. אבל זה רק שאלה של עוד חפירות. אנחנו גם את זה נמצא, כן. אם נמשיך לחפור. אבל זה מרתק לראות איך באמת הדברים האלה מספרים לנו את הסיפור של היישוב היהודי הזה, שלפני 2000 שנה, בצפון הארץ, כן? ככה ליד הכנרת, שהוא מוכר במקורות היהודיים. מדברים עליו, יוסף מזכיר אותו. אבל הנה החפירות האלה מרחיבות את הסיפור ומאששות את הכתובים. אז באמת מה שדיברנו עד עכשיו זה באמת חושף בפנינו את חיי היום-יום שלהם. באמת את הצורה שהם חיו ואת מקור הפרנסה שלהם ואת התעשייה שהתפתחה סביב זה. אבל אחת באמת התגליות החשובות ביותר והמרגשות ביותר, ואולי גם אני חושבת מאוד מאוד משמעותיות לשאלות הגדולות של התקופה, זה בית הכנסת. בהחלט. נכון? בהחלט. זה באמת גם היה ממצא מאוד מרגש. אנחנו לא ציפינו למצוא בית כנסת, כי אני מזכירה רק שכשאנחנו חפרנו את זה ב-2009, לא היו בתי כנסת מימי בית שני בכלל בצפון. ובארץ הכירו 7 בתי כנסת כאלה, ביניהם מצדה, יריחו, קריית ספר, מודיעין, הרודיון.
וגם לה כמובן. בגליל לא היה מוכר שום בית כנסת כזה, וזה היה גם הסיפור הזה, מי הם היהודים האלה שחיו בגליל. עכשיו זאת שאלה, בוא נדגיש רק למה זאת שאלה חשובה. כי אנחנו יודעים שהיו בתי כנסת אחרי תקופת בית שני. זאת אומרת, זה כבר ברור, כי בתי כנסת באו כסוג של תחליף לבית המקדש. אחרי חורבן הבית, התחילו בתי כנסת ותפילות וכולי, כתחליף לפולחן שעבד. אבל בזמן שבית המקדש קיים, מי שגר באזור, לא צריך בית כנסת, יש לו את הדבר האמיתי. ואז נשאלת השאלה, מה עושה מי שלא גר באזור? אין, פתאום מתגלה הדבר הזה. יש בית כנסת, בתקופת הבית, יש בית מקדש בירושלים. נכון מאוד. זה באמת, ולכן זה היה נורא מרגש, ולי לקח 3 ימים להחליט, להגיד, להוציא את המילים, כן, אנחנו עומדים פה על בית כנסת. אנחנו עומדים פה על בית כנסת, מימי בית שני, ההשתמרות שלו מרשימה ביותר, ובאמת, כמו שאת אמרת, בית המקדש פועל בירושלים, ולכן המקום הזה יש המון מחקרים ושאלות, היו הרבה מאוד מחקרים במשך השנים על מי היו היהודים האלה שחיו בגליל, כמה הם היו קשורים לבית המקדש, כמה הם באמת עלו לרגל, כמה הם באמת היו מודעים למה שקורה בירושלים, האם הם היו בכלל קהילה אחרת שהתייהדה כאן, והממצאים במגדל רק מחזק אותנו לקשר של היישוב הזה, של היהודים האלה, של היהודים של הגליל, אל ירושלים, אל בית המקדש, גם הסיפור של הנרות וכלי החרס, אבל גם הסיפור של בית כנסת הזה. עכשיו, בית כנסת, מהמקורות היהודים אנחנו יודעים שבאותה תקופה של ימי בית שני, היהודים מתכנסים בבית התכנסות. הם קוראים לזה בית כנסת, בפירוש. הם מתכנסים שמה, הם לומדים שמה, והם קוראים בכתובים, הם קוראים במקורות הקדושים, וזה גם סוג של התכנסות קהילתית כזאת. כן, אבל גם לומדים. זה גם, נכון, יש את כתובת תיאודוטוס, שהיא בירושלים אמנם, אבל משם מבינים שיש בכלל דבר כזה שנקרא בית כנסת. וכאן הוא מתאר, בית כנסת לשם קריאת תורה ולימוד מצוות, וממש... אכסניה וחדרים, כאילו זה סוג של בית מלון כזה גם. לחלוטין, זה מאוד חשוב הדבר, הכתובת הזאת מאוד מאוד חשובה לנו, כי אנחנו נראה את כל הדברים האלה כשנדבר רגע בפרטים על בית הכנסת. ובכן, אז אנחנו מבינים שהיהודים האלה, שהבית ההתכנסות הזו זה מקום מאוד מאוד חשוב. אני רק ככה אגיד בסוגריים שגם במקורות הנוצריים, ישו בעצם, את הדרשות שלו הוא בעצם, אנחנו הבאנו כאן ציטוט, ויבוא אל נצרת אשר גודל שם וילך כמשפטו ביום השבת אל בית הכנסת. ויקם לקרוא בספר. כן. כן? וגם הקהילה סביבו מתכנסת בבית הכנסת. זאת אומרת שהמקום הזה של התקהלות, של קריאה, של למידה בספר, נעשית במבנה שמיועד לו. כן. כן? לא באיזשהו... וכשאנחנו זאת אומרת שבית הכנסת הוא לא היה רק מתנס, מקום התכנסות, כן. יש במחקר כל מיני כיוונים שאולי היה שם גם סוג של ארוחות קהילתיות גדולות, וכאילו סוג של מסיר. את יודעת, אני יכולה מאוד להזדהות עם זה, אני חושבת שבחלק גדול מבתי הכנסת היום יש אולמות כאלה, שכשיש איזה שמחה נכון. או איזה אירוע, אז אוכלים שם נכון. המשפחה, לא ממש בתוך אולם התפילה, אבל זה סוג של מרכז קהילתי כזה. אבל פה, ואולי כבר נתחיל ככה לדבר על מה אנחנו רואים בבית הכנסת שנחשף, אפשר גם לראות שבית הכנסת היה גם מקום של פולחן, שזה דווקא הפחות אינטואיטיבי. כן. אני נזהרת עם המילה פולחן, כי את הפולחן הם יעדו לבית המקדש. הפולחן בפירוש אסור היה לעשות שום פולחן. אוקיי, זאת שאלה של מה זה פולחן. כן, זה נכון, בדיוק, בדיוק. השאלה באמת מה זה פולחן. אני מדברת מעיניים מודרניות. מבחינתי פולחן זה לבוא לבית כנסת ולהתפלל או משהו, אבל... עכשיו, תראי, הם גם לא התפללו שם, הם למדו. הם למדו במקורות, לא הייתה עוד תפילה. היה הטקסים, היה הפולחן שמתקיים בבית המקדש. כאן הם רצו איזשהו לימוד, פה הם רצו להבין, הם רצו ללמוד, הם רצו לשנן, והיה להם חשוב מאוד להיות מחוברים למקורות ההיסטוריים האלה, ולכן הם גם בונים את בית הכנסת, וכמו שאת אומרת, זה לא רק איזשהו מקום התכנסות קהילתי, אלא גם אנחנו רוצים לגעת ולראות, ללמוד. אנחנו באנו פה ללמוד. יכול להיות שהם גם אכלו שם ליד, או עשו איזושהי חוויה קהילתית, אבל המטרה של זה הייתה באמת לימוד, ומה שאנחנו רואים, והנה, בבקשה, אז מה שאנחנו רואים, בית הכנסת בעצם בנוי מכמה חלקים, כן, המבנה של בית הכנסת, יש לו את האולם המרכזי,
שהוא רבוע, הוא גדול יותר. בחזית שלו יש חדר ארוך יותר, שזה חדר המבואה. נכנסים מבחוץ אל חדר מבואה. בחדר המבואה הזה אנחנו מפרשים אותו היום כבית המדרש. הנה אפשר לראות את זה כאן, שיש פה איזשהו ככה מסדרון מסביב, הוא חדר צר וארוך, וכנראה שכאן גם ישבו ולמדו, אבל הוא בפירוש הוא שימש כמבואה, כבית המדרש כנראה, כן. לאולם המרכזי. בסמוך לאולם המרכזי, שתכף אנחנו קצת נפרט עליו, יש עוד חדרון קטן, ששם גם גנזו בעצם זה האחסון, מקום האחסון למגילות. איך אנחנו יודעים שזה היה מקום האחסון? עוד רגע לפני שאנחנו יודעים איך זה היה מקום האחסון, אנחנו רגע נדבר על הבית כנסת, על האולם המרכזי. בעצם איך אנחנו יודעים שזה בית כנסת? למה זה לא מבנה אחר? זו שאלה מצוינת, כי באמת כל כך נדיר עד הממצא הזה של בית הכנסת. אז אנחנו רואים שיש ספסלים מסביב לקירות, אנחנו רואים שיש עוד ספסלים יותר במרכז, ויש שני סטילובטים ארוכים שיחזיקו בעצם 6 עמודים, 3 עמודים מכל צד. זה האולם המרכזי. זאת אומרת שהקהילה שנכנסת מהרחוב אל חדר הלימוד, אל בית המדרש, אפשר לראות את זה כאן, אנחנו עשינו איזשהו שחזור, כן? מחדר הלימוד היא נכנסת אל האולם המרכזי, שם הם יושבים מסביב לקירות, בשתי שורות, כי הציבור גדל, אז הם היו צריכים להוסיף לעצמם עוד שורה. יש 6 עמודים, אתם רואים את ה6 עמודים, ובמרכז של בית הכנסת, במרכז הרחבה המרכזית, עומדת אבן מאוד מיוחדת שנקדיש לה תכף דיבור, שיחה, אבל מה שחשוב לומר זה שאתם רואים שבית הכנסת בעצמו היה מאותר בפרסקאות, בטיח צבעוני מאוד מאוד יפה, וזה ממש מקורי. זה השתמר בחדר האחסון של המגילות, אבל זה פרסקו מאוד יפה, יש שם גם צבעים של טורקיז, צהוב, אדום, שחור. הוא היה מאוד מפואר, זאת אומרת, זה לא המבנים של הדייגים, כן. הבתים הפרטיים. זאת אומרת, זה מחובר, זאת השכונה הצפונית, שכונת העמידים. היא כן מחוברת גם לתעשייה, מחוברת אולי גם לשכונת העמידים, ואתם רואים את הפסיפס, כמו שאמרנו קודם, הפסיפס נדיר, פסיפס על הרצפה, עם הדגם של הרוזטה ושל המאנדר, זאת אומרת, ואפילו העמודים מחופים בפרסקו צבעוני, זאת אומרת שיש פה effort, הם עשו מאמץ כדי לכבד את המקום, ושיהיה להם מקום זה היה מבנה מפואר. זה היה יחסית לשאר, זה היה מבנה מפואר, שמו אליו תשומת לב. אני יכולה לומר שאין פרסקאות בשום מבנה אחר, ואין גם פסיפסים למעט הפסיפס בבית העמידים. ובכן, בית הכנסת הזה הוא בנוי בצידו הצפוני, הקצה הצפוני ביותר של היישוב מגדל, הצפון-מזרחי, אבל בפירוש הצפוני מעבר לו, מצפון לו, אנחנו בחפירות שלנו לא מוצאים יותר יישוב. מה שעוד חשוב לומר, שאם אנחנו דיברנו על 40,000 איש של יוספוס, או אפילו 6,000 איש שאנחנו ככה מנסים לומר, מעריכים, אתה רואה שזה לא בית כנסת גדול, זה לא מבנה גדול, זה מבנה יחסית קטן. הוא מכיל 200 איש, פחות או יותר, אני בדקתי את זה, אנחנו נספר לך בהמשך איך, אבל 200 אנשים. זאת אומרת שיש כאן אוכלוסייה קטנה שבונה לעצמה את המרכז התכנסות הזה, עושה אותו מפואר, עושה אותו מאוד מרשים. זה שכונתי, אבל בסוף זה שכונתי. וכנראה שזה בדיוק שכונתי, ומה שמאשש את כל הסיפור הזה, זה החפירה האחרונה, בדיוק, החפירה האחרונה שעשינו עכשיו, שאנחנו ממש בשלבים של ככה עבודה שלה, שם אנחנו מוצאים בית כנסת נוסף. זה המקום היחידי, במגדל יש כל כך הרבה דברים ייחודיים, וזה המקום היחידי בארץ שיש 2 בתי כנסת באותו אתר. זה בעצם הבית כנסת השני. זה בעצם בית הכנסת השני, אתם רואים את זה יחד עם ושוב, איך יודעים שזה בית כנסת? קודם כל, אתם רואים שהדגם הוא אותו דבר, גם הגודל הוא מאוד זהה. ואתם רואים את הספסלים מסביב, את הרצפה, שהיא גם כן רצפת אבן, עם הספסלים משני הצדדים של הקיר, זאת פינה עם טיח, פעם לבן על הקירות, עם שרידים של עמודים, הבסיסים של העמודים, כנראה שגם פה היו 6 עמודים שהחזיקו את הקירות, שהחזיקו תמכו בתקרה, אבל מה שיפה כאן לראות, וזה תוך כדי עבודה, אנחנו מתחילים להבין את זה, אנחנו לא מוצאים פה בעצם שום פרסקאות. אנחנו מוצאים פה טיח לבן, אנחנו גם לא מוצאים אבני בזלת, אלא בסיסים של עמודים, ואנחנו מעריכים שאלה היו עמודים מעץ, ואנחנו מעריכים שבעצם זה בית הכנסת של שכונה שהייתה פחות עמידה.
כן. כן, של יותר צנועה, של אנשים שהם פחות עשירים. וגם, אחרי זה נדבר על השכונה היפהפייה הזו שאנחנו חושפים עכשיו, היא גם באמת השכונה בעצמה היא פחות עמידה, כן, היא יותר ככה כפר. שזה רק מראה, אני חושבת, שהמוסד הזה שנקרא בית כנסת היה כנראה חשוב. כי היה אחד בשכונה הזאת ואחד בשכונה ההיא, ומי יודע מה עוד לא חשפתם. בדיוק. ובשכונה הזאת הוא היה יותר מפואר, ובשכונה הזאת הוא היה כאילו מקום שהוא מתאים לאנשים שצרכו את השירותים שלו. בהחלט. בהחלט, שזה מדהים, כשמדברים על, שוב, תקופת בית המקדש. יש מקדש בירושלים. לחלוטין. ואם אנחנו עוברים באמת לצד המערבי, ככה לשכונה המערבית, אותה אנחנו חושפים היום, בעקבות באמת, שוב, חפירת הצלה, בעקבות פיתוח של צומת מגדל, כן, ונתיבי ישראל, אנחנו מחייב אותנו שם לחפור. הנה, ממש רואים שזה צמוד לכביש. זה צמוד, זה ממערב לכביש, ואתם רואים פה שכונה, או שוב, רחובות, אני חושבת שזה הרחוב הכי ארוך שנחשף ever בתקופה שמתוארך לימי בית שני. וואו, באמת? כן, הוא יותר מ-120 מטר. וואו. נחשף הרחוב הזה. ומשני העברים שלו, מצרום וממזרח וממערב, מבנים. שזה מבני איש כפר, כן? יש שם חצרות מגודרות, יש שם מבנים, ובלב ליבו של היישוב הזה מופיע עוד בית כנסת. את לא מבינה איזה הפתעה זה היה. אוקיי, חשפנו את הבית כנסת הצפון-מזרחי, עכשיו פתאום יש בית כנסת נוסף של קהילה נוספת, שכונה נוספת. זה רק מאשש שוב את התפיסה שבכל שכונה צריך את הבית כנסת שאתה הולך אליו, את הבית כנסת שאתה לא נכנס אליו אף פעם, אז כבר, המסורת הזאת התחילה כבר אז. הנה, כנראה, לא הספיק להם, ויפה לראות שגם זה עניין שמתפתח, זה באמת משהו שכונתי, זה משהו קהילתי, זה לא הכנסייה או הבית כנסת הענק שנכנסים אליו מאות איש, לא. זה השכונה שלי, באתי ללמוד. אני בעצם באתי ללמוד פה. עכשיו, יש עוד משהו מעניין, לפני שנחזור לאבן, כן, ובאמת גולת הכותרת של הממצאים האלה, יש עוד משהו מעניין שאפשר לראות בבית הכנסת, דווקא המערבי, אני חושבת, שמוצאים שם, וזה חיבור בחזרה ליוסף בן מתתיהו, נכון? אז כן, בהחלט. בעצם בשני האתרים, בשני הצדדים, כן, בשתי החפירות האלה, גם בשכונה הצפונית, ששם נמצא בית הכנסת הראשון, וגם בשכונה המערבית, שזה מה שאנחנו חופרים היום, אנחנו מוצאים עדויות לסיפור של יוסף בן מתתיהו על המרד הגדול. בעצם יוסף בן מתתיהו מזכיר את מגדל תריחי בעקבות המרד. הוא מספר עליה ומתאר את מה שקורה שם. הוא כמפקד המרד בגליל. הוא מבצר, הוא מספר ומתאר איך הוא מבצר את מגדל. ממש ככה, עיר זו הייתה שוכנת למרגלות ההר, ויוסף ביצרה מכל רוחותיה, מצד דרום. יוסף הוא מדבר על עצמו, כי הוא היה מפקד המרד בגליל. בדיוק. ומה שקורה אבל, בנוסף, זה שאנחנו בחפירות האלה, וחפרנו, לא הכל, יש עוד הרבה מה לחפור, אבל בכל זאת חפרנו, ביצורים אנחנו לא מוצאים. אנחנו לא מוצאים חומות, אנחנו לא מוצאים מגדלים. אנחנו כן מוצאים, וזה קצת מזכיר למשל את גמלה, איך הם כן מבצרים. עכשיו תבינו, לא היה להם זמן, גם לא היה להם משאבים. הם החליטו על המרד, הם יוצאים למרד, הרומאים מגיעים, והם צריכים להתגונן, ואין משאבים, אין כוח אדם, אין גם כסף לעשות את זה. דרך אגב, גם תושבי מגדל בכלל לא רצו להיות חלק מהמרד. הוא גם מתאר במהלך הטקסט הזה, שזה היה בעיקר קיצוניים שהגיעו מבחוץ. כן, מטבריה ומהסביבה. בכלל תושבי מרד, ויותר מזה, כשטיטוס מגיע, וכשהם מתחילים שם לרדוף אחריהם, הם בעצם רבים ביניהם, היהודים בתוך מגדל רבים ביניהם. הם בכלל לא רצו להיכנס לכל המרד הזה, היהודים של מגדל. ממש יוסף מתאר את זה כסוג של מלחמת אחים כזאת. מלחמת אחים, בתוך היישוב. כן. זה הכל תוך כדי המרד, תוך כדי המלחמה. זה גם נורא מעניין, זה דברים שאנחנו מכירים אותם מהיום. אני לא רוצה להגיד אפילו מלפני כמה חודשים אחורה, שתושבים מבחוץ מגיעים ומתסיסים את האווירה, והתושבים המקומיים לא רוצים, ומתחילה איזושהי מהומה. לחלוטין. ומה שקורה בעצם זה שהם, התושבים, מהר, הקנאים, התושבים, מי שככה מצטרף לזה, הם חוסמים. הם בעצם, את הבית כנסת הראשון שחפרנו, אני חוזרת אליו כי אולי היותר עמיד, יותר עשיר, הצפוני המזרחי, הם ממוטטים.
מכיוון שהוא מחוץ ליישוב, אין יישוב שיכול להגן עליו, והם בלחץ מאוד מאוד כדי להכין את עצמם לקרב, הם ממוטטים אותו. וואו. הם משתמשים בעמודים, ובעצם יוצרים בריקדה, אתם יכולים לראות את העמודים, אלה העמודים מתוך בית הכנסת. וואו. בית הכנסת הוא סמוך, הוא ממש 2 מטר בסמוך לזה. זאת אומרת, ממש מצאתם את העמודים שהיו בבית הכנסת? וזה 2 שניות משם, זאת אומרת, זה ממש סמוך לבית הכנסת. הם ממוטטים באופן מכוון את התקרת עץ וטיט שהיה שם, ומשתמשים בעמודים האלה כדי לחסום את החלק הצפוני מערבי של מגדלה. הם בונים עוד איזשהו קיר ביחד, והם חוסמים את החלק הצפוני של מגדל. וואו, איזה דרמה. דרמה מאוד משמעותית. הם גם לאורך הרחוב, הם חוסמים את הפתחים של החנויות האלה שדיברנו עליהם קודם, הם חוסמים את זה באבנים, במה שהיה להם, פשוט חוסמים כדי לחסום את ההתקדמות של הרומאים, וזה בעצם זאת החומה שיוספוס מתאר אותה, כן? זה הסוג של החומה. זה ביצור בעצם. כן. הוא מבצר בעצם, אוקיי? ואותו דבר אנחנו מוצאים גם בחפירה בצד המערבי, בשכונה המערבית. אתם זוכרים את הרחוב הגדול הזה, הארוך הזה, של 120 מטר? הוא מגיע מטבריה, מכיוון דרום לכיוון צפון. מה הם עושים? מהר. הם משתמשים, אתם רואים שזה אבנים, לקט של אבנים, אבני שדה שהיו שם, פשוט חסמו את הרחוב הזה כדי למנוע את המעבר ואת הכניסה אל תוך העיר, וכנראה גם לבית הכנסת שהוא ממש בסמוך אל הבריקדה הזאת. ועכשיו, אנחנו חופרים 40 סנטימטר מתחת לפני השטח, ואנחנו פשוט חושפים את הסיפור ההיסטורי הזה שעולה ומתקיים בפנינו. זה מדהים. את אומרת 40 סנטימטר מתחת לפני השטח, מתגלה הסיפור שיוספוס מתאר בספר שלו. לפני 2000 שנים. ורק נגיד שזה קרב שנגמר במפח נפש גדול, שלא לומר בטבח המוני. כן, הקרב בעצם, תושבי מגדל חווים טראומה מאוד מאוד גדולה, ויוסף מתאר את זה במילים מאוד קשות, וצבע העור היה אדום מדם. כן, כי בעצם הם נסוגים אל תוך המים, הם עולים על הספינות. הם בורחים, הם לא יודעים לאן לברוח, הם מנסים על נפשם, והם עולים על הספינות, ומנסים להילחם, והרומאים בונים רפסודות. זה לא כוחות. לא כוחות, והרומאים בונים סתם רפסודות, אבל יש להם כלי נשק. הדייגים, הוא מתאר את זה, שהדייגים זורקים עליהם אבנים, והם שומעים את הקול שלה, והם בעצם טובחים אותם במים, בים, בכנרת, וצבע העור היה אדום מדם, וכולו היה מלא חללים, כי לא נמלט איש. ובימים הבאים עלתה צחנה נוראה מכל הארץ מסביב, ורק זה מראה איזה בעצם טראומה היישוב הזה עובר. כן. ובאמת, אם אמרתי שהם מוטטו את בית הכנסת, כשהם מוטטו את בית הכנסת, הם השאירו שם את האבן הזו שתכף נדבר עליה, הם חשבו שהם יחזרו לשם. וזה מה שאני אומרת, זאת הקיצוניות. הם השאירו אותה, הם היו בטוחים, אנחנו מנצחים. אנחנו מנצחים. אנחנו נעבור את הרומאים האלה. נשאיר את האבן, הם לא לקחו אותה. כי האבן הזו, כשאנחנו נדבר עליה, אתם תבינו כמה היא חשובה. אז בואו נדבר עליה, כי הם השאירו שם את האבן והם אמרו, אנחנו עוד נחזור, והאבן באמת נשארה שם. והאבן היא נשארה שם 2000 שנה. זה אחד מהניסים בעיניי שקרו לי בארכיאולוגיה, ואני חושבת שלנו בכלל כעם. האבן הזאת זו אבן בעצם מאוד מאוד מיוחדת. אתם רואים, היא עשויה מאבן גיר שהיא מקומית מהגליל. היא נמצאה במרכז בית הכנסת, היא במקום איך שראיתם אותה, ככה על הרצפה. היא רבועה, היא לא מאוד גדולה, היא משהו כמו 50 על 60. הנה, ככה היא נמצאה, כן? ממש ככה. והם השאירו את זה ככה. דרך אגב, גם את הפסיפס הם לא שימו, הם אמרו, אנחנו כבר חוזרים. בעצם האבן הזאת היא תלת מימד של בית המקדש. וזה הדבר אנחנו חשפנו אותו בהתחלה, לא הבנו מה אנחנו רואים. זה נדיר, זה ממצא שאין כדוגמתו. היום יש 4 אבנים דומות, אף פעם זה לא, זהו, אחד וגמרנו, אבל כזה, עם איתור כזה ועם כוונה כזאת, זאת היחידה שנמצאה. יש, מבחינת אני אספר עליה, היא בעצם האומן שמייצר את האבן הזו, שהוא עושה אותה, הוא מכיר את בית המקדש. הוא מכיר את בית המקדש בירושלים, הוא מכיר את המקום של המנורה, של מנורת 7 הקנים והמזבח. זאת אומרת, בוא נגיד, יש פה חריטה של מנורת 7 הקנים. אז זה ממש תלת מימד, זה ממש חציבה של, אתם רואים איך שהעמודים הם נכנסים טיפה, אנחנו רואים את זה בקונסטרוקטיבה,
בפרספקטיבה, סליחה, אתה ממש מסתכל פנימה, אל תוך המקום שהמנורה עומדת בו, אל המקום של המזבח, הוא רואה את הקדים, מי שעובר בסך, גם רואה את הקדים, העמודים בחזית, ויש 3 מדרגות, או המדרגות, הוא מציין פה רק 3, כי זאת אבן בכל זאת, שהמדרגות שעולות אל הסתווים, אתם רואים פה את הכמרונות, את הקשתות של הסתווים, ובפנים יש עוד עמודים. זאת אומרת, זה סדרה של קשתות, וזה בעצם תלת מימד של בית המקדש. ואותו אומן מכיר את מה שקורה בירושלים בבית המקדש, ובא ומביא את האבן ומביא את העיטור הזה, הוא בעצם מביא את בית המקדש לירושלים. וזאת הליטורגיה. אז אנחנו רואים את זה משני כיוונים. זאת אומרת, קודם כל האומן הזה, שהוא חי בגליל, והוא היה בירושלים, והוא ראה והוא מכיר. והדבר השני, מצד הקהילה, שחשוב לה לשים איזשהו דגם או תזכורת למקדש בלב בית הכנסת. וזה מה שיפה כאן. זה גם הקהילה, גם המנהיג של הקהילה הזאת, שהם שולחים, הם מביאים את האומן הזה, אומרים לו, אנחנו רוצים את בית המקדש, אנחנו רוצים לזכור. וזה גם מה שמחבר מאוד מאוד חזק את היהודים בגליל עם בית המקדש. זאת אומרת, היום כבר אין שאלה כמה היהודים בגליל או במגדל הכירו, ידעו, עלו לרגל לבית המקדש. זה זה. הם הכירו, הם ידעו, והם רצו שהוא יבוא אליהם. והם רצו את החיבור היומיומי הזה, במבנה הפשוט הזה, כן? זה לא בית מקדש, הבית כנסת הזה. הבית כנסת עצמו. כן, זה לא שהם בנו את המבנה עצמו כתעתיק של בית המקדש, אלא הם רצו שתהיה שם תזכורת. תזכורת, והם גם לא יכלו לבנות את בית המקדש רק אחד, אבל הם רצו את המקום הקדוש הזה להביא קצת אליהם לגליל, ושיהיה, שסביבו הם ישבו ושסביבו הם ילמדו. ודרך אגב, התפקיד שלהם, ואני רק רוצה לומר שפרופסור רינה טלגה מהאוניברסיטה העברית, היא עכשיו עסוקה בכתיבה של כמה שנים על האבן הזו. האבן הזו היא באמת ממצא יהודי נדיר, שאוסף לתוכו היסטוריה של ימי בית שני, אבל גם אזכור של ימי הבית הראשון. יש בחלק האחורי של האבן סוג של מה שאנחנו מפרשים, שרינה מציעה כפירוש, של גלגלי המרכבה מימי יחזקאל, מהספר יחזקאל, ואתם רואים את זה ככה מהצד השמאלי של התמונה, ובעצם האומן הזה, הקהילה הזאת, היא לא רק מכירה את בית המקדש של בית שני, היא גם יודעת על הסיפורים של בית המקדש הראשון. זאת אומרת, הם בעיקר מלומדים. את אומרת על החשיבות, כאילו הייתה מחלוקת לגבי האם הם בכלל היו מחוברים. אז זה מראה שהם היו מחוברים. מצד שני, יכול להיות שזה גם מראה שהיה חשוב להם שתהיה תזכורת, ויכול להיות, אבל לא יודעת אם הם לגמרי הלכו לשם. זאת אומרת, אנחנו צריכים לזכור שזו תקופה שיש מקדש בירושלים, ויש חובת עלייה לרגל, ואפשר מי שרוצה ללכת לשם ולעלות לשם. אני חושבת, יכול להיות שהם לא כל כך הגיעו לשם פיזית, בתדירות גבוהה. יכול להיות שנתנו מין אופציה כזאת, הנה בואו תראו, הבאנו לכם קצת מבית המקדש בירושלים. את יודעת, ארכיאולוגיה זה הכל אינטרפטציות, כן. אז הנה, זו אינטרפטציה מצוינת. בכל מקרה, האבן הזאת היא עומדת בבית המקדש, אבל היה גם תפקיד. זאת האבן, היא לא זזה, היא מאוד כבדה. אבל את המגילות הגנוזות, את המגילות הניחו בתוך תיבות עץ, יש לזה תיאורים, יש לזה טקסטים, יש לזה גם תיאורים מפורטים בציורים, והם הניחו את התיבה. עכשיו, הפפירוס עצמו הוא לא גדול, זה משהו כמו 60 סנטימטר, האורך שלו, כן, אחרי זה הוא יכול להיפתח, כן, אבל האורך שלו, והם מניחים את הפפירוס בתוך או את האור, אם זה היה כתוב על אור, הם היו מניחים את זה מגולגל בתוך תיבות עץ, כן? ואת התיבה הניחו בתוך חדר האחסון, שבדרך אגב, אני לא הזכרתי את זה, אבל הוא בשני בתי הכנסת, גם בבית הכנסת המערבי, יש לנו חדר אחסון כזה, ומניחים אותו שם, וכשהם באים לקרוא, הם מוציאים, כשהם באים ללמוד, הם מוציאים את התיבה, ומניחים אותה על האבן. זה סוג של בימה המרכזית. כן, מין פודיום כזה שעליו הם מניחים את התיבה, עושים את התפילה, את הקריאה, ומחזירים את המגילות פנימה לאחסון. אבל היה להם חשוב שהפריט הזה שעליו נמצאות המגילות, הוא יחבר אותם לבית המקדש. והחיבור הוא באמת מאוד מרשים שם, יש שם את שולחן לחם הפנים, את המנורה, 7 קנים. דרך אגב, אני חייבת לומר שבעצם מנורת 7 הקנים, זאת הפעם הראשונה, כן, שמנורת 7 הקנים, הסמל הזה, שמנורת 7 קנים, בעלת תלת רגל, 3 רגליים, יוצאת פעם ראשונה מבית המקדש החוצה. כי
יש לנו חריטה בקבר יסין, אנחנו מכירים אותה חרוטה גם ברובע ההרודיאני על אחת הקירות על הטיח, אבל הגליל אל בית כנסת, כל כך מפורטת על אבן, זה פעם ראשונה שזה נמצא, אני לא יודעת אם היו כאלה, עוד נמצא כאלה יותר, אבל זה אומר גם משהו על ההבנה של אותו אומן, על הקדושה של המנורת שבעת הקנים. עכשיו, יותר מזה, אם על שער טיטוס, שהוא בין תקופתה של האבן ושל בית המקדש, אנחנו בעצם רואים מנורת שבעת קנים, אבל שהיא עומדת על איזשהו פודיום כזה עם אטריביוטים פגאנים לחלוטין, ואז אמרנו, רגע, איך זה היה בתוך בית המקדש? איך זה יכול להיות? ויש ויכוח, האם זה באמת... אינטרפרטציה או כן. שכאילו... כן. והנה, אתה רואה שבעצם שער טיטוס זה איזושהי אינטרפרטציה, או כנראה שהם נשברה להם המנורה, והם העמידו את זה על פודיום שהיה להם שם, שמצאו שם. המנורה המקורית עומדת על תלת רגל, כפתור ופרח, כמו שמתואר, וכך היא גם מופיעה על המטבעות היהודיים, וזאת המנורה של בית המקדש. אבל זה שוב אומר לך כאן איך, קודם כל איך פריט, חפץ, הופך לסמל, כי בסופו של דבר, עד היום המנורה היא הסמל של אחד הסמלים הגדולים של מדינת ישראל. אבל כבר אז הוא הוציא אותה מבית המקדש, האומן, הקהילה הזאת, והביא אותה לצפון. נכון שאחרי חורבן הבית, הרבה אחרי חורבן הבית, בבתי כנסת הרבה יותר מאוחרים, ובגולן, ובהרבה מאוד מקומות ביישובים היהודים, אנחנו מוצאים את המנורה הזאת. אבל זו הפעם הראשונה שהיא יוצאת מבית המקדש ומגיעה לגליל. עכשיו, היום בבית הכנסת, כשהם מגיעים לשם לבקר, האבן שעומדת שם היא לא האבן המקורית. כן, האבן שעומדת שם זו שאלה נפלאה, כי זה בדיוק הזמן גם לומר שהאבן, יש שם שתי אבנים, זה רפליקות, כדי שפשוט אי אפשר היה להשאיר את האבן ככה, היא אבן שהיא נדירה, נדירה. אוצר. אוצר, היא באמת אוצר. את סיפרת לי שאת גם תושבת האזור, כן, בגדול, ושיש למקום הזה בעינייך איזושהי חשיבות גם אישית, זאת אומרת, אפילו ברמת נכון, הבר מצווה שחגגתם לבן שלך שם. כן, תראי, כשאנחנו מצאנו את בית הכנסת, גם הפאדר ג'ון סולנה וגם ערפאת נג'אר, מאוד התרגשנו. עמדתם שם בעצם יהודייה, כן, נוצרי ומוסלמי. וחשפנו את בית הכנסת, והרצון היה, הרצון שלי היה זה להחזיר את התפילה, את הביקור, את היהודיות לבית הכנסת הזה. ובאמת, ככה יצא מדהים ששני הבנים שלי, אחד אחרי השני, היה להם בר מצווה, אז הנה אתם רואים פה את דניאל בני, עומד ליד הרב וליד בעלי, ויש שם את האנשים מהכנסייה שיושבים מאחורנית. אנחנו פשוט הזמנו את כל המשפחה, את הכנסייה, את המשפחה של ערפאת, את כל מי שרצה, ועשינו שם עלייה עלינו לראה, זאת אומרת ממש... עלייה לתורה. עלייה לתורה, של שני הבנים שלי, זה היה טקס מרגש עם דמעות בעיניים, והבאנו לשם את התפילה, הלכנו ברגל, היה שם ספר תורה, וקראנו בסמוך לשולחן הקדום, וזה היה מאוד מרגש. זה באמת סוג של הפתעה, זאת אומרת, זה באמת מיקום שמחבר בתוכו גם את ההיסטוריה ואת הסיפור של יוסף בן מתתיהו על המרד, וגם את ישוע שמסתובב באזור. אנחנו לא יודעים אם בדיוק שם הוא נאם את הנאומים שלו בדיוק בבית הכנסת הזה, אולי בבית הכנסת המערבי יותר, בדרך לכפר נחום. זאת אומרת, אי אפשר לדעת בדיוק, אבל הוויז'ן הזה של ישוע שמסתובב שם באזור ונכנס לבתי כנסת, שאנחנו עכשיו מבינים שהם מקום התכנסות, ובאמת יחד עם הדבר המרכזי שתיארת על הנכחה של בית כנסת בתקופת בית שני, לפני חורבן הבית, כשיש עוד פולחן בירושלים במקדש, זה באמת ככה איזשהו מעגל שנסגר, ודווקא בגליל. דווקא בגליל, מעגל נסגר וגם נפתח, חייבים גם להוסיף לכאן את הסיפור הנוצרי, שהוא בעצם הסיפור הנוצרי, אמנם ישו יהודי, ומריה מגדלנה יהודית, כמו שאמרנו, אבל זאת הקהילה. כאן מריה מגיעה ממגדלה, והמקום הזה שאותו הפאדר ג'ון סולנה יכול להביא את המאמינים מכל העולם, לבוא ולחוש ולראות איך ישו חי, ואיך מריה מגדלנה חיה, ובעצם איפה הם עשו את הניסים. הסיפור של מריה הוא מדהים, איך שהיא הופכת להיות שליחת השליחים שלו, האישה הכי חשובה בקשר הזה, בסיפור הנוצרי הזה.
והם בעצם שורשים יהודים, הם יהודים. כן. כל הסיפור הזה, את יודעת, הם משם, הם ממש משם. הם ממש משם. לכן, כמו שאת אומרת, זה לפתוח מעגלים, זה רק מתרחב. אז באמת, את יודעת, אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו בעונה הזאת מדברים על בית שני, ובעיקר, את יודעת, מטבע הדברים, אזור יהודה ומגילות ים המלח וכולי, אבל אנחנו שמנו לרגע את הפוקוס על הגליל, ושגם בגליל היו שם חיים יהודים תוססים, מפתיעים, ואולי עוד לא נאמרה המילה האחרונה. בטוח, בהחלט. אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, תודה רבה שהיית פה היום. תודה רבה. ותודה רבה גם לאודי אלפסי, הצלם, ולזקי קוואסמי שעשה לנו את התאורה, וחגי נחום, שווד, המפיק שלנו, אריאל זמר, טכנאי השידור, יאיר יעקב, עורך התוכן שלנו, ודוקטור חגי משגב, המלווה האקדמי שלנו. תודה לכם שהצטרפתם אלינו, להתראות.